אבל אחרי זה קיבלתי את המוטוביקרוס, האדום שחור. האדום שחור היה לי, אם בולמים הרזוקים מאחורה. ואז קניתי משהו טוב, גם היה הונדו. ואני כמובן קניתי מוטוביקרוס, ואז חצי שנה אחרי זה קיבלתי. אין אותנו. אי אפשר. חפרו אותה, חבל, ירדן, דרוך על הפגים, תספיל משקל על הרגליות העולה. זהו, גם זיו עליו. כל הכבוד. כל הכבוד, זה נקרא עקשנות. כל הכבוד. וואלה, הייתי רוצה שתהיה קלה. היא לא קלה. זיווקה, תנוח! תנוח! אנחנו אחרי העלייה, אני צריך להזכיר לו מי אני, מה אנחנו הולכים גם, אני השכן שלך אהלן. דורס, אבל לא זוכר מי אני. אני דורס, אני נופל או... לא, אתה תוך כדי, אני אקי. כל הכבוד!